אהלן חברים, אז היום אני רוצה להראות איך משתמשים במודולים של קרונהוקס, בעצם איך משתמשים באפליקציה של קרונהוקס. בניתי לה כמה מודולים, אני אעבור היום על הראשון, אבל בגדול יש פה עוד כמה דברים של האנדפוינטים שהם יודעים לעשות. אז בגדול צריך להיכנס ל-cronhooks.io, להקים חשבון. הדבר הבא שתצטרכו לעשות זה ללכת ל-API keys, להקים פה איזשהו מפתח API, להעתיק אותו. ובתוך, בוא נעשה את זה from scratch, צריך לחפש את קרונהוקס וללכת ל-schedule a new webhook. כמובן אגב שקרונהוקס כרגע לא מופיע פה, הלינק יופיע למטה, תוכלו לקבל את ההזמנה שלי ובעצם להוסיף את זה לסביבת עבודה שלכם. בואו נלך כרגע על הראשון, על schedule a new webhook. אתם תצטרכו להוסיף בעצם חיבור חדש, וכאן להזין את המפתח API שהבאתם מכאן. לי כרגע בואו נשתמש פה בטסט הזה. ופה בעצם יש לנו מה שאנחנו רוצים לשלוח. הקרונהוקס בעצם מאפשר לנו לשלוח מידע החוצה מתוך make לשרת של קרונהוק, ולהגיד לו בתאריך זה וזה בשעה זאת וזאת, תשלח את המידע הזה בצורה של ובהוק לאן שאתם רוצים. אז יש לי פה סצנריו בצד השני בעצם שאליו אני רוצה לשלוח את המידע. אז כשאני משתמש פה אני יכול להזין בעצם את הוובהוק, אני צריך לתת לזה איזשהו שם, אני אעשה לזה טסט 2, כי אני שם גם 1. לבחור באיזה טיימזון אני מזין בעצם את המידע. אז כרגע אני בירושלים. אפשר לשלוח את המידע באיזה תצורה שאתם רוצים. כרגע אני אשלח את זה בגט, ואני אזין לו query string. בואו נגיד לו עמית, ובואו נגיד שאני רוצה לשלוח גם את הזמן שליחה, ונגיד לו לעשות format date על now. ובואו נגיד שאנחנו רוצים את זה ב-HH, MM, SS, וזה בעצם ישלח לי את הזמן בזמן השליחה. אוקיי, ואז אנחנו נוכל לראות כמה זמן באמת לוקח לו לשלוח. אפשר להוסיף הדרים במידה ויש לכם נוספים שאתם רוצים שישלחו. אפשר לשחק עם ה-content type, כרגע זה application JSON עם ה-charset UTF-8. בגדול צריך להסתכל באתר שלהם, אחרי זה אני אוסיף גם לאפליקציה, יש עוד אפשרויות עם פורם וכאלה. הפיילוד עצמו, מה שאתם רוצים להוסיף, פה זה בעצם הבודי, בצורה של JSON, להוסיף פה את הכל. ומתי אנחנו רוצים שזה ירוץ? בואו לצורך הדיון נחליט שאנחנו רוצים להריץ את זה עכשיו. זה אגב לא יוצא מהרגע להרגע, לוקח לזה בערך איזה דקה לרוץ, ניתן לזה אוקיי, ונריץ את זה. אנחנו בעצם רואים פה שנוצר הוק, יש לו את ה-creation time שלו, יש לו ID בתוך האתר שלהם, מתי הוא אמור לרוץ, שבגדול זה דקה אחת קדימה אנחנו רואים שהוא נותן לעצמו. אוקיי. את כל הדברים של אימור ריקרינג וזה, יש אפשרות פה בגדול, בואו נעשה פה run בינתיים, אפשר לעשות advance, ואז יש פה עוד אפשרויות. חלק מהאפשרויות האלו אפשריות רק במנוי בתשלום בתוך קרונהוק. אם נלך בתוך קרונהוק עצמו, אז אנחנו יכולים לראות פה, זה לא מה שעשיתי עכשיו, זה הקודם, זה מה שיצרתי עכשיו בעצם. אוקיי, אנחנו רואים את היצירה שלו ב-37, הסקייג'ואל שלו זה דקה קדימה ל-38, תכף הוא ירוץ. בינתיים אני אסביר על שאר המודולים שכבר בניתי. אז הראשון זה schedule a new webhook, שהנה עכשיו הוא הגיע. אוקיי, ואנחנו בעצם רואים עמית ואת השעה, בדיוק הבדל של דקה, אחת קדימה, והכל נשלח. אז אותו דבר אפשר לעשות את זה בשליחה לעתיד, למתי שאתם רוצים. יכול להיות ימים קדימה, אני מודה שלא בחנתי לעומק את המגבלות, אבל להערכתי גם אם תשלחו חודש קדימה, לא אמורה להיות עם זה בעיה.